אז כשאנחנו נכנסים, פותחים צ'אט חדש, יש לנו בעצם כאן כמה דברים. בואו נסתכל על המודלים שקיימים. אז יש לנו 4O, O1, O1 מיני, O, או 4O מיני ו-GPT 4. אז בואו נבין שנייה אחת. יש בעצם את המודלים עצמם, שזה עד כמה הוא מתקדם. כאילו, אז יש לנו את ה-4, אחרי זה היה לנו אה, 1O, ועכשיו יש לנו 4O ו-O1. אז כלומר זה הסדר שלהם לפי ההתקדמות, ואולי נבקש ממנו שנייה אחת, תרשום לי את אה, רשימת המודלים מלאה שהייתה לצ'אט GPT לפי הסדר. כן, אז אנחנו פה רואים, אנחנו כרגע במודל O1, אנחנו רואים שהוא בעצם עושה לנו כל מיני פעולות, והוא בעצם מדבר עם עצמו על, ב... על מנת להפוך את המחשבה שלו ולייצר את עצמו, לייצר את התשובה המלאה. ובעצם זה מתבסס על רצף של דברים שהוא כותב לעצמו. אז אנחנו יכולים לראות, היה לנו את GPT 3, אחרי זה 3.5, ואז היה לו עוד כמה גרסאות של עדכונים. נולד GPT 4, כן. ואנחנו יכולים לראות שזה בעצם הרשימה שהוא זוכר עד מרץ-יוני 2023. בואו נלך עכשיו, נשאל את אותה שאלה, את מודל 4O. הוא המודל כביכול ישן יותר, הוא לא משתמש ברצף מחשבות הזה. אה, בואו ניתן לו גם לך. וכמו שאנחנו יכולים לראות, הוא זוכר עד נובמבר 2023. ה-4O, ה-O1 זוכר עד מרץ-יוני. כלומר, המודל המתקדם יותר, ה-O1, שמשתמש ברצף מחשבות, הוא משתמש הוא בעצם לוקח את המודל הישן יותר, ועושה, או פשוט שואל, מדבר עם עצמו כמה פעמים, ואז מחזיר לו תשובה. כמה דברים נוספים ששווה לדעת. המודל O1, זה שנותן לנו את הרצף מחשבות, הוא לא יודע לעבוד עם אינטרנט טוב, והוא לא יודע לייצר לנו תמונות, בעוד ה-4O כן יודע לעשות את הדברים האלה. בוא ניתן. אז למה זה לא יצר לי את התמונה? כן, זה הפואנטה שבאמת בגלל התחלנו את ההסבר הזה, אבל
פה אנחנו בעצם מוסיפים. אז עכשיו בואו נגיד לו עוד פעם את אותה שאלה. כאשר אנחנו אומרים לו שמותר להשתמש באינטרנט, במודל 4O, אה, ונשאל אותו מה עם מודל 4O ו-O1, כן? אז הנה יש לנו כאן. עכשיו חוץ מזה יש לנו את הגרסאות מיני שהן פשוט מחזירות תשובות מהר יותר. יש לנו את גרסת הפרו שהיא קצת יותר מתקדמת, אבל מצריכה מאיתנו מנוי שהוא לא של $20 לחודש אלא של $200 לחודש. ואני אגיד מבדיקות וסרטונים והשוואות שקראתי, נראה שכרגע היא עדיין לא מצדיקה את המחיר. הגרסה הבאה שיוצאת לנו זה O3, ומדברים שהיא אמורה לצאת עכשיו ממש באמצע ינואר, אה, והיא אמורה להיות באמת פריצת דרך. מה שאני מניח שהיא תעשה, שהיא תשתמש במודל 4O בתור הבסיס לרצף מחשבות, וככה היא בעצם תהיה הרבה יותר טובה. כמובן, חלק מהדברים שאני אומר פה הם קצת הערכות מאינטראקציה ושימוש, אז אתם יכולים עדיין, קחו את הכל בערבון מוגבל, ותמשיכו לבדוק ולהשתמש, ובהצלחה. אני הייתי עידו AI, ותודה רבה לכם.